סיפר הרב הקדוש רבי חיים מקאסיף, זכר צדיק וקדוש לברכה, סיפור שקרה בימי הבעל שם טוב הקדוש, וכך היה המעשה. בזמן הבעל שם טוב הקדוש הייתה אישה עקרה ללא ילדים, שהייתה נוסעת תמיד אל הצדיק לשעות במחיצת הבעל שם טוב. באחד מנסיעותיה נכנסה אל הקודש נימה ושפכה את ליבה כרמיים. אמרה לו, התחננה, צעקה, התפללה לבעל שם טוב הקדוש, אמרה, תברך אותי, תבטיח לי שיהיו לי ילדים. הצדיק, הוא ראה כמה היא מצטערת את אותה אישה, הבטיח לה שעוד באותו שנה היא תזכה בעזרת השם לחבוק בן זכר. באמת, כמו שתגזור עומר ויקום לך, צדיק גודר, הקדוש ברוך הוא מקיים, אחרי 9 חודשים התקיימה הברכה של הצדיק, ולאישה נולד בן יפה תואר ואלם חמודות, שהיה נדיר ביופי שלו, על פני כל הילדים האחרים שנמצאו באזור שלו בכלל, היה לו יופי נדיר. כשגדל הילד, הוא נעשה בן 2, החליטה אמא שלו לנסוע איתו לצדיק, שייתן לו ברכה. ברוך השם, בזכות הברכה שלו נולדת, בוא תקבל ממנו ברכה. כשנכנסה אישה אל הקודש פנימה, קרב הצדיק את הילד אליו, חיבק אותו ונשק אותו במצח שלו. ואמר, אחזירו לי את הילד. ולא ידעו אנשים, מה זאת אומרת, תחזירו לי את הילד? הוא נשק את הילד במצח. ואומר, תחזירו לי את הילד. מה זה, הילד פה, מה זה תחזירו לי את הילד? הרי שחזרו האם והילד אל ביתם, קרה אסון נורא. הילד שרק היה עכשיו אצל הצדיק, נפטר והלך לבית עולמו. האמא השקולה לא יכלה להתנחם, עד שקיבלתי אותו בזכות הברכה של הצדיק, ועוד הייתי אצלו והוא נשק אותו וברך אותו, מה זה, איך נפטר הילד הזה? אז היא כל היום הייתה שרויה בבכי, בצער, על המתנה היקרה שנתן לבורא עולם ונאבדה ממנה. בצר לה, עוד פעם נסע לה בעל שם טוב הקדוש והיא געתה בבכי, צעקה בבכי, אתם הרגתם את הילד שלי, היא אמרה לה בעל שם טוב, אתם הרגתם את הילד שלי, איך שחזרתי ממך הוא מת. כששמע הצדיק את הדברים של הבוכים, אמר לה, בבקשה ממכם, אל תפקו, שבו רגע, נספר לכם סיפור ותבינו מה היה פה. לפני שנים רבות היה מלך גדול מאוד שלא היו לו בנים. למלך היה יועץ יהודי חכם ומשכיל, באחד הימים קרא המלך ליועץ ואמר לו, הלא אתה יהודי, אתה יועצי החכם. בחוכמה שלך אתה מוביל אותי במהלכי מלחמה שהם מסובכים, במהלכים כלכליים, בכל הדברים אתה מייעץ לי וברוך השם, חן השם עליך, הכל מצליח. תן לי עצה בבקשה, שיהיה לי יורש עצר. שאני ידע שגם אחרי המיטה שלי, תימשך הממלכה שלי, שיהיה למי להמשיך. אמר לו היועץ, דן המלכי, שאין מי שיכול לעזור לך בעניין הזה, מלבד היהודים. כששמע המלך את הדברים שלו, אמר אם כן, הרי אני גוזר ומבטיח בזאת, שאם יצליחו היהודים לעזור לי, אני מוותר להם על כל המיסים ועל כל תשלומי הארנונה שיש. פטורים מהכל. מה אני צריך את כל הכסף הזה אם אין לי ממשיך? אמר לו העוזר שלו היהודי, מלכי היקר, לא זו הדרך שבה אתה תוכל להיות בטוח שיפעלו היהודים למענך שאתה תוליד בן. מסביר לו היועץ, גם אם אתה תמחל להם על תשלומי המכס, עדיין לא יעמדו לצדך לעזור לך. מה שאתה צריך לעשות זה פשוט להפחיד אותם. אתה צריך לגזור גזרה על כל יהודי המדינה, שאם בתוך שנה ייוולד לך בן, תינתן להם אפשרות להמשיך לחיות ולגור בתוך המדינה שלך. אתם לא עושים לי טובה, אם אין בן אתם הולכים, ואם לא תיוושע עד 12 חודש, אתה גוזר גזרת גירוש, ואף יהודי לא יגור פה במדינה הזאת. ואפילו יום אחד, 12 חודש, יום אחרי, אני זורק את כולכם מהמדינה שלי. תגזור גזרה כזאת, תכף תראה שהם כל היום לא מפסיקים להתפלל, אל תבוא בטוב, תבוא ביומים. שמע המלך לדברי יועצו, ושלח שליחים להודיע לכל היהודים שבכל מדינות מלכותו, שהיה ואם לא ייוולד למלך בן בשנה הזאת, הוא יגזור עליהם גזירת גירוש, ולא יוכל שום יהודי לשעות במדינה. כששמעו יהודי המדינה את הדבר הזה של הגזירה הנורא, התקבצו ובאו אל בתי הכנסת, פתחו את פיהם, כולם עצרו את המלאכה שלהם, סגרו את החנויות, הכריזו עצרות של תפילה, נכנסו לבית הכנסת, והתחילו לעשות סליחות, מתפללים בדמעות שליש לפני בורא עולם, שיבשו וינצלו מהגזירה הזאת. היו מטענים, מרבים באמירת תהילים, שתבטל מעליהם את הגזירה של המלך, עד שעלתה שבעתם, למערום. באותה שעה נעשה רעש בשמיים מהתפילות של בני ישראל שנמצאים בצרה, עד שהגיעה נשמה אחת ושטחה בקשתה לפני השם יתברך, אנא ממך ריבונו של עולם, אני מרחמת על עם ישראל, הרחמנות שלי גוברת על בני ישראל, בבקשה ממך, תן לי לרדת לעולם להיות בן של מלך, תן לי להיות הבן שלו, של המלך הזה, ובלבד שתיבטל הגזרה הנוראה שמרחפת מעל הראשים של היהודים במדינה הזאת. וישמע השם את צעקת הנשמה, ובאותה שנה נולד בן למלכה אשת המלך, וליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ועיקר. כשגדל הילד, התחיל אבא שלו ללמד אותו את החוכמות של הגויים. והילד היה חכם וכישרוני מאוד, כל מה שלימד אותו אבא שלו, הבין מיד, ושוב לא שכח, עד שפעם אחת אמר לאבא שלו, דאבי,
שמכל הלימודים שאני לומד, לימדת אותי הכל, לימדת אותי תכסיסי מלחמה, מתמטיקה, פיזיקה, אסטרונומיה, הכל, אין לי אבל שום הנאה וסיפוק. אני רוצה שתלמד אותי משהו שיביא לי סיפוק והנאה. כשראה בת החוכמה של הילד שלו, כל מה שנותנים לו הוא לומד והוא יודע, אמר לו, בני היקר, אני רואה שאתה חכם גדול, אני אשלח אותך ללמוד אצל מי? אצל הכומר של העיר, אני בטוח שמהלימודים שתלמד איתו אתה תקבל סיפוק. ביקש המלך שיביאו לפניו את הכומר, והציבה אותו שילמד עם בנו אהובו. לשם הבקשת המלך אמר הכומר, אני מוכרח לקיים את דברי עוד מלכותו, אבל בקשה אחת יש לי אליך. אמר לו, יש לי שתי שעות במשך היום, שבהם אני עולה לשמיים. בשעות האלה אני יושב סגור ומסוגר, ואין שום רשות לשום בן אדם שבעולם להיכנס אליי. ואדם שמגיע אליי בשעות האלה, דינו למיטה. כך יצא הגזרה גם מפי המלך עצמו. לכן, אני מבקש ממך מלכי היקר, שגם בנך החביב אצלך מאוד, יהיה בכלל הגזרה הזאת. וגם לא תינתן אפשרות לבקר אותי בשעות שאני מסתגר ואני עולה לשמיים. עם כל הכבוד לבן המלך, אני אשב איתו כמה שאתה רוצה, אבל בשעתיים האלה שאני עולה לשמיים, שלא יפריע לי. המלך שרצה לספק את הצרכים של הבן שלו, אמר לו, אין בעיה, גם הוא יהיה. מה בעיה? הוא לא ייכנס, אף אחד לא נכנס. הילד היה חכם, היה לו מוח חריף, וכמו שמתאים לנשמה קדושה שמסרה את עצמה למען הצלת יהודים. ואחרי תקופת לימודים קצרה, הוא קלט את כל החומר של הלימודים, עד שהיה בקיא בהם ויודע אותם יותר טוב מהכומר בעצמו. אחרי שעברה תקופה, חשב בן המלך לעצמו, הרי אני חביב מאוד אצל אבי המלך, עד שאפילו שתי שעות לא יכול המלך מלהתאפק מלראות אותי. אני בנו יחידו, שבאתי לו אחרי שנים, וגם ללמוד אני יודע יותר טוב מהכומר בעצמו. למה אם כן אני לא אקח על עצמי את הסיכון להיכנס לחדר של הכומר, ולראות מה הוא עושה בשעתיים האלה? אני חייב להיכנס פנימה, אני רוצה לראות מה הוא עושה בשעתיים האלה. דאג הבן לשכפל לעצמו מפתח לחדר של הכומר, וביום סגרירי, בעיצומן של שתי השעות שהיה מסוגר הכומר בתוך החדר, ניגש לפתח ופתח אותו לרווחה, כדי לראות מה הכומר הזה עושה, אני חייב לראות מה הוא עושה. וכשפתח הבן את הדלת, הוא נדהם ממה שהוא רואה. הוא ראה את הכומר, יושב ליד שולחן, כשהוא עטוף בתלית, ולומד גמרא עם מפרשים, במתיקות נעימה, אוי אוי אוי, אמר הבא יבר אבא, זה מה שעשה הכומר. כשרק נפתחה הדלת של החדר, התעלף הכומר מרוב פחד. למה? עכשיו כולם יגלו שהוא יהודי, זה הכומר הגדול יהודי. אבל אחרי כמה דקות סיכמו ביניהם הבן והכומר, שלא יגלה הבן את הדבר לשום אדם שבעולם, ובתמורה הבטיח לו הכומר, אמר לו, תשמע, מה שלמדת עד עכשיו, עזוב, אני אלמד אותך דברים רציניים, ואתה תקבל סיפוק מהלימוד שלך. אני אלמד אותך גמרא, שהגמרא מושכת את הלב, ומביאה הנאה לאדם, ומתוקים דבריה, מדבש ונופת צופים. אמר לו, אני מוכן, אני לא מגלה את הסוד. מאותו יום התחילו הכומר ובן המלך ללמוד דברי גמרא ודת יהודית, ונפשו של בן המלך התמלא סיפוק ותענוג גדול מלימודי היהודים. ביום אחד מהימים שאל בן המלך את הכומר, אם אתה יודע את האמת, שתורת היהודים היא אמיתית, למה אתה מטה את כל העולם בדברי ההבל והשטות והדברים של הכמרים? הרי גם אתה בעצמך יודע שזה שקר מההתחלה ועד הסוף. התחמק הכומר וענה לו במר ליבו, אתה צודק יקירי, אבל אני שרוב שנותיי כבר עברו, אני חי כל כך הרבה שנים בתוך שקר, אני לא מכיר משהו אחר, אני חייב לסיים את החיים שלי בשקר ובהסתר. אבל אני, טען בן המלך, אני לא סובל לחיות בשקר הזה, תן לי בבקשה עצה איך להתגייר, איך להיות יהודי, אני מבין שזה האמת, אני רוצה להיות יהודי ולחיות חיים אמיתיים, תייעץ לי איך להתחמק מאבא שלי, שהוא לא יכול שלא לראות אותי אפילו לשתי שעות מועטות, הוא כל הזמן דואג לי. יעץ לו הכומר בחוכמה ואמר לו, גש אל אביך ותסביר לו, לאיזה צורך הפסה שיהיה לך בן. תגיד לו, תגיד לי אבא, בשביל מה אתה צריך בן? כדי שיהיה לך יורש, שימשיך את הממלכה גם אחרי שאתה תמות. ובכן, אתה איש זקן ובא בימים ואני הצעיר, עוד לא ביקרתי ברחבי המדינה שלך, כל הזמן אני נמצא פה, בארמון, אני נמצא באותו מקום, כי אתה לא יכול להיפרד ממני אפילו שעה אחת. ואני, אם אני ארצה להיות מלך טוב, איך יהיה מלך טוב? אני חייב לנסוע ברחבי המדינה, לראות איך אנשים מתנהגים, להתערבב ביניהם, ככה אני אוכל לדעת על מי אני שולט, אני ארגיש אותם, אני ארגיש את התושבים. לכן בקשתי שתוכחה בפניך אבי היקר, שנתחיל בהדרגה להיפרג אחד מהשני לכמה שעות, ולזמן יותר ממושך, עד שתסתגל שלא לראות אותי אפילו לחודש ימים. אז אני אוכל לצאת למסע ברחבי המדינה, ואפילו לצאת לארצות נוספות, כדי לבסס את המלוכה כמו שצריך. כמובן שילווה אותי אחד משריך להכיר את העם מקרוב, לרכוש ידע, להפוך ליורש עץ המושלם. שמע בן המלך להצעה של הכומר, ושטח את הבקשה שלו לפני אבא שלו. המלך ששמע את הבקשה של הבן שלו,
אמר, איזה בן מבריק יש לי. אמר, הוא מדבר דברים של שכל. והתחילו להתרגל שלא לראות אחד את השני למשך זמן ממושך, עד שהתרגלו שלא לראות אחד את השני למשך חודש ימים. אז ידע הבן שהגיע השעה, ויצא אל המסע, אחרי שנפרד, מאבא שלו בהתרגשות. כשהגיעו בן המלך והעגלון שלו אל הגבול, אמר בן המלך לעגלון, אתה יכול לעזוב אותי, תחזור הביתה עכשיו. יש לי פה עניינים שונים להתעסק בהם, ואתה לא צריך לחכות לי. לך הביתה שלך. נסע עגלון לבית. ובן המלך שינה את המסלול שלו, נסע למדינה אחרת. גייר את עצמו, והפך ליהודי, ומהכסף שלקח איתו מהארמון, אבא שלו, מלך, התפרנס. מהכסף הזה התפרנס. כך ישב לו בן המלך במדינה אחרת. לא גילה לשום אדם את הזהות האמיתית שלו, והיה יושב כל היום בבית המדרש ועוסק בתורה הקדושה. כך היו המעשים שלו למשך הרבה שנים, עד שנפטר מן העולם. עד שהוא שבק חיים לכל חי והלך לבית עולמו. כשבא הנשמה לעולם העליון, מה עשו המלאכים? המליצו על הנשמה, איזה נשמה, הקדושה, התאורה, היא מסרה נפש עבור הצלת היהודים מהגזרה הנוראה, והיא אחרי זה גם כן התגיירה, והיא למדה תורה, איזה שכר מגיע לה, אבל בתוך כל הדברים הטובים שנשמעו על הנשמה, נשמע כל אחד של מקטרק שטעם, רגע, הלא הנשמה הזאת, שנתיים היא גדלה איפה? בבית של גויים, על ברכיים של אמא וגויה נוכריה, הוא שתה חלב של נוכרים, לכן מן המוכרח הוא שטרם שתקבל את שכרה, תרד שוב לעולם השפל הזה, כדי שהפעם במקום לגדול, כמו שהיא גדלה בפעם הקודמת, בברכיים של אמא נוכריה, עכשיו היא תגדול על ברכי האם יהודית. סיים הבעל שם טוב את הסיפור, ואמר לאישה, את בכית לפניי שאין לך בנים, ואני הבטחתי לך בן זכר, אז מה אכפת לך איפה שנתת לנשמה הקדושה הזאת להתגדל על ברכייך למשך שנתיים? זו אותה הנשמה הקדושה שירדה לעולם. הבת של המלך היא הייתה אצלך עכשיו שנתיים. את צריכה לשמוח שזכית להעניק נשמה קדושה זאת למשך שנתיים, כי היא סיימה את התיקון שלה בעולם והיא חזרה לצור מחצבתה. תשמחי, והיא רצון שזכות הבעל שם טוב הקדוש תגן בעדנו ובעד כל ישראל אחינו.